טוב, זה לפני התביעה. שימו לב, עכשיו פה מקולף, בלגן. אני מלטש את זה. זהו, אחרי התביעה זה יהיה כמו חדש. אחלה. תודה ונשתמע. זה לפני, עוד מעט תראו אחרי, אוקיי? תודה. צילמתי לפני וצילמתי אחרי. ועכשיו אני אשלח לך את הסרטון הערוך, לפני ואחרי. כן, כן, אתה תראה כמו... אשלח את זה לבעלים, הם יהיו מרוצים. כן, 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 כן. אתה תראה, סליחה. כן, כן, כן. לא, בעצם אני מפחד, אתה יודע למה? אני אשלח כנסת. יפה. במיוחד היום רוחות וזה, והיו לי מקרים שקצת פתח, פתאום משב רוח, אתה רואה מה יכול להיות, אני מריח, חשכו עיניי. אז בקיץ כן, אין בעיה, אתה צודק, אבל בחורף... שיר את זה, אני אשלח מחר. כן, בדיוק, מחר לפתוח, אין מה לעשות. שלא יהיה לנו שם...